רפי. שימו לב ותהנו, עוד מחווה של צילומים מהאוויר ליופי סביבנו כאן. מלמעלה כבר אמרנו אתמול, עכשיו זה גם נכון לגבי המדבר. זה נראה מקסים. יורם בניטה, איש מאחורי. תיאור התמונות, יורם. ערב טוב לך, רפי. מה שאנחנו רואים פה זה תמונות ממעוף הציפור של מדינת ישראל, יותר נכון, של נגב מדינת ישראל. את היופי של ההרים, של המדבר הצחיח, של ים המלח, של מדבר יהודה, של נחל דרגות, של עמודי שלמה, של נחל צין. והתמונות מדברות בעד עצמם. 1,000 מילים כל תמונה. כמה זמן לוקח לתעד את זה, תגיד? זה המון זמן לתעד, כי זה עניין שתלוי בטמפרטורה, במזג אוויר, ובתנאים אחרים שמשתנים. דווקא הצילומים נראים לי בשעה אחידה פחות או יותר, או אני טועה. בדרך כלל בשעות היום. לא, אבל זה נראה שעת צהריים, כמובן שיכול להיות שאני טועה. משהו אחיד באור בכל התמונות, למרות שאתה כמובן נע על מרחקים עצומים. מה שאתה רואה פה זה התמונות ממורקות. יש עורך, קוראים לו איתי, שעובד איתי, והוא מאוד מאוד מקפיד על הצבע, על האיכויות. אחרי שאנחנו מצלמים, יש מה שנקרא פוסט, והוא ממרק אותם ונותן להם יותר צבע, יותר גיוון, שעל מנת שיתנו את האושר שיש להם. איזה יופי. כן. מה? תבוא עוד פעם? אם תזמין, אנחנו באים. מה הדבר הבא לסדר יומנו ששוב נוכל להגיד, אי אפשר להתווכח מהאוויר, אנחנו נראים מקסים. נכון, אנחנו באמת נראים מקסימים, גם מלמטה וגם מלמטה, לפי דעתי. אמרת גם מלמטה וגם מלמטה, טעות. גם מלמעלה וגם מלמטה. בסדר, לא נריב על זה. אז מה הפרק הבא, איכן נתמקד? את הקטנונית, היא רפי. לא, נהפוך הוא. הפרק הבא, אני יציע לך לראות את הנופים המרהיבים של עתיקות ישראל. קבענו. עכו, מצדה, קיסריה, כפר נחום. תודה, יורם. להתראות. אחרי תקונה חדשות,